חבר'ה, 200 איש חזרו. מי שכותב להחזיר את תמי הוא מטומטמי. הלאה, איזה קהל, תראו איזה קהל. והגיע הרגע לנוד! חבר'ה, 200 איש חזרו בנוד לייב ראשון בהיסטוריה של האינסטגרם. אני חושב שעכשיו זה זמן לסגור את הלייב ולהעלות אותו כמו שהוא, as if, as if, as... אולי נעלה את זה לערוץ 13. ממש. חבר'ה, זה העלינו, הענוד העלה לנו צופים. אנחנו ב-235.